חצי שנה אחרי שהוגש כתב האישום נגד אלעזר רומפלר, מראשי קאט לב טהור מודיע עורך דינו כי ברח לגואטמלה. לקוח שלי התקשר אליי הבוקר, הודיע לי שהוא החליט לעזוב את הארץ. התחושה שלו היא שלא יעשה לו משפט צדק אם הוא יישאר פה בארץ. בעבר התנהלו הליכים נגד ראש הקאט, ואנשיה ברחו מארצות הברית, עברו לקנדה, ולאחר מכן לגואטמלה. רומפלר הגיע בסוף השנה שעברה לישראל להלוויית אביו ונעצר. בחודש מאי השנה הוגש נגדו כתב אישום בגין עבירות התעללות וגרימת חבלה לשני ילדים בני 9-10, שהיו תלמידיו בעת שניהל את בית הספר של הקאט. מאוד מוכזב מכל התהליך הזה, כל מה שהיה. עכשיו הוא יחזור להתעלל שם בילדים, חזרה. אני לפחות הייתי בטוח שהוא הולך לברוח, זה לא משהו שהפתיע אותי. יש לך השערה איך הוא הצליח לברוח עם זה שהיה לו צו עיכוב יציאה מהארץ? יכול להיות כל מיני דרכים, יכול להיות עם דרכון מזויף. גם אנחנו הוברחנו, לא יצאנו בדרך כלל, גם לנו יצא עיכוב יציאה. בדיון הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים, הקריא עורך דינו מהמכתב שרומפלר העביר לו, ובו הוא מספר מדוע בחר להימלט מהארץ. כל הסיבה והלהיטות להביא את זה לבית משפט ציוני, כשהנאשם וכל הגורמים לא מתגוררים בה, היא רדיפה פוליטית ודתית בדיקטטורה קשה של התקשורת. מי שהתקשורת רודפת אותו אין לו צ'אנס. נתתי לכבודך הזדמנות לסגור את התיק בכבוד. מבקש לצוות על המתלוננים לפנות למשטרה המקומית שבה בוצעה העבירה. נגד רומפלר היה צו איסור יציאה מן הארץ ודרכונו האמריקני הופקד. אך עדיין לא ברור אם וכיצד יצא מהארץ. בפרקליטות אמרו כי הם בודקים את העניין. בדרך כלל שלא מאתרים נאשם אז מטלים הליכים ומוציאים צו מעצר. במקרה שלו, ברגע שיודעים שהוא גם לא בארץ, אז יכול להיות שיפעלו גם במישור הבינלאומי. הפרקליטות הודיעה לבית המשפט בתוך חודש באשר להמשך ההליכים בתיק.